כתוב לכולם שבוע מסחר מצוין לכולם, כאן איתכם ינון מכללת פסגות, ברוכים הבאים לסקירה השבועית. עולם מספיק על שירותי הכשרה ולימוד בלבד, בעיני בעלת רישיון, על פי חוק הסדרת עיסוק בייעוץ השקעות שיווק השקעות, ניהול תיקי השקעות התשנ"ה. אז כרגיל, נפתח מהמדדים השונים, אז יש לנו בראש ובראשונה את ה-SPY, ה-SP 500, כולם מצפים להתרסקות, כבר כמה חודשים שאומרים הנה זה עכשיו יגיע, זה עכשיו יגיע, זה עכשיו יגיע. למעשה אני כבר שומע את זה מ-2010, כל פעם קוראים איזשהו מאמר של איזשהו אנליסט שטוען שתגיע התרסקות, כל אחד רוצה להראות שהוא זה שיודע מתי תהיה התרסקות, ולכן כל אחד כותב מאמר כזה או אחר. בכל אופן, מה שקורה זה שהשוק ממשיך לעלות ולעלות ולעלות, ולכן אנחנו ממשיכים בהנחת יסוד שכל עוד המגמה היא מגמת עלייה, אנחנו עדיין במגמה חיובית, בשבועי רואים בבירור וגם בחודשי, רואים בבירור את המגמה החודשית, פשוט עלייה מטורפת. עלייה מטורפת, והמדד גם כן נראה טוב להמשך של עליות. חודשי, שבועי, יומי, לא מפסיק לעלות. למרות שהיה יום אחד של ירידות, בסופו של דבר, השוק ככה טיפה התגבר על עצמו. אז ראינו את גוגל שבוע שעבר, קצת מניה קרה, באמת ממשיכה לעלות. אפל, טסה, הגיעה להתנגדות, מאוד קשה לראות אותה פורצת את ההתנגדות, אבל לגבי אפל אי אפשר לדעת כלום, יום שישי ממש דהרה, ניסתה לפרוץ את ההתנגדות, אבל ככה נתקעה טיפה, פייסבוק עדיין גם כן נראה טוב להמשך של עליות, תקנה, הגיעה לממוצע 20, רוצה לחזור כלפי מעלה, באמזון, תראו איזה פריצה הייתה באמזון, כן. סוף סוף 3,500 נפרץ, אנחנו יודעים שבטיפ רנקס יש לה יעד של 4,200, בסך הכל אמזון קנה נראה טוב, גם השבועי, גם החודשי, גם ביומי, נראה שיש פה פריצה אמיתית, אפשר להמתין לתיקונים, לחזור, להמשך של, לקבל חזרה לבדיקה של הרמה, מי שלקח בפריצה כבר הרוויח את המהלך, אז ראינו את גוגל שבוע שעבר, ראינו את הסן, גם כן טיפה תקנה וחזרה לעלות, ראיני דוק אין, דוק אין באמת קפצה מאוד מאוד יפה כלפי מעלה, FTNT עבדה פשוט פצצה, אתם רואים זה מה שאני מחפש, גרף חודשי רלי, גרף שבועי רלי, גרף יומי אני רק מחכה לתיקון כמו שבוע שעבר כדי לקחת את הגל הבא, יש לי כאן כניסה עם סטופ מאוד מאוד קטן, יעד ממש ממש רחוק, לפחות אחד לאחד ויותר, סך הכל עבדה טוב. מניה הזו, AJSI, לא פרצה את רמת ההתנגדות, לכן המניה בכלל לא נכנסה לפעולה. עדיין מעניינת להמשך של עליות, אבל צריך לראות כמובן פריצה של, צריך לראות פריצה של הרמה. Airbnb, מניה מדוברת ביותר, עוד לא התרוממה, אבל ניתן לראות שככה, היא מבשלת לנו ריצה כלפי מעלה, יש פה נרות ירוקים חזקים, אחר ירידות, זאת אומרת שמניה מקבלת כוחות חדשים, כנראה שהיא תרצה לפרוץ השבוע את ה-155, צריך לשים עין ל-Airbnb, גם כן לשבוע הקרוב. לגבי מכוניות חשמליות, אז יש לנו את ניו שתקנה חזק, צריך להיזהר טיפה עם ניו, נתנה ירידה מאוד מאוד חזקה אחרי האוקר הזה. בינתיים המוכרים פה שולטים, אז צריך לשים עין. טסלה חזרה לבדוק את הרמה ביום חמישי, חזרה להיות ירוקה, יום שישי חזרה כלפי מעלה. טסלה יחסית חיובית. אקספב כמו ניו תקנה, צריך להמתין לסיבוב כלפי מעלה. לי כנל תקנה, צריך לחכות לסיבוב כלפי מעלה, אתם רואים שכל כל הסקטור, פישקר, כל הסקטור למעשה תיקן, כל המכוניות החשמליות להמשך של עליות, אז צריך להמתין בכולם להמשך של עליות, ואני אמשיך עם מכוניות, אז יש לנו את פורד, פורד עלתה מאוד מאוד יפה ותקנה, התיקון פגע בממוצע 50, ויום שישי התחילה הטיסה, כבר 3% למעלה, עכשיו יש לנו כאן רמת תמיכה, פה הייתה רמת תמיכה, שכרגע משמשת כהתנגדות, ולכן אם המניה פורטת את הרמה הזו, הרי שהיא תיתן לנו טריגר חיובי להמשך של עליות. כנ"ל ג'נרל מוטורס, גם היא תקנה, ביום שישי קפצה חזרה כלפי מעלה,
שלראות ג'נרל מוטורס גם בגרף החודשי נראה טוב. אפשר לפתח גם טיפרנקס, לראות שיש לה המלצות. ג'נרל מוטורס, המלצות מאוד חמות להמשך של עליות. אז עוד מניות נוספות, CHS, מניה פחות $10, אני יודע בדרך כלל אני לא מדבר עליהם, אבל סך הכל מגמה חיובית, טובה, שבועי, חודשי, יומי, סיימה תיקון, קפצה אתמול יום שישי 12%, סך הכל נראה טוב להמשך של עליות. KNBE, גם כן מניה יחסית חדשה, קפצה מאוד חזק לפמעלה, תקנה, סיימת תיקון חזרה להמשך של עליות, גם כן מעניינת. IDT, אם אני לא טועה, ראינו אותה לפני 3 שבועות, רצה מאוד מאוד יפה, סיימה תיקון, חוזרת גם כן להמשך של עליות, גם היא יחסית מעניינת. LE, מניית LE, הייתה כניסה דווקא ביום שישי, או אגרסיביים כבר נכנסו ביום חמישי, מכיוון שהרמה נפרצה, והירידה הייתה בסטרגלים. תמיד שאני קונה מניה, עדיף לראות שהירידה היא איטית. צריך לראות שהירידה לרמה היא ירידה איטית. אם אני אראה תיקון, שמניה מתקנת ויורדת את הרמה בנרות אדומים כאלה גדולים, זה לא יהיה תיקון טוב. זה לא יהיה תיקון שאני ארצה לקנות בו את המניה. אלא, אני ארצה לראות שהתיקון יהיה בנרות מאוד מאוד קטנים. תמיד מאוד כדאי לראות שהתיקונים, גם שזה כמובן שרמת התנגדות נפרצת, הופכת לתמיכה, זה ודאי. אבל גם כן מאוד מומלץ ומאוד כדאי לראות שהירידה תהיה בסטרגלים. מה הכוונה? שהירידה תהיה איטית, תהיה חלשה, ואפשר לתזמן עסקה. האמת שתזמון עסקה כבר היה ביום שישי, יש חלק אגרסיביים יותר, אז הם כבר מתזמנים עסקה כבר, כבר איך שזה פוגע ברמה וכבר נכנסים, מהגרף של שעות, בסך הכל, מניה גם כן נראה טוב להמשך של עליות, אז אלו למעשה המניות החמות השבוע הקרוב, המדדים ממשיכים לעלות, נסדק טס, ממש עולה בלי סוף, מתישהו אמור להגיע תיקון, כן, אבל אי אפשר לדעת, וכרגע השוק פשוט אך ורק רץ. כלפי מעלה, נסדק רץ, יש לנו גם כן את אינווידיה, אינווידיה סוף סוף תקנה, כן, סוף סוף תקנה, נשמע איזשהו תיקון, אבל בכל זאת היא תקנה, אולי לחזרה להמשך של עליות, גם כן צריך לשים אותה גם כן במעקב, מניה מאוד חזקה להמשך של עליות. מטבע חוץ פחות מצאתי היום, מניות ישראליות, כל מי שרוצה לקנות טבע, כן, כל המשתוקקים לקנות טבע למיניהם, לא חסר כאלה, הרבה אנשים חושבים שטבע תחזור להיות $1,000,000 ועכשיו שווה רק מניה שווה 30, כן, היא תחזור ל... כן, סתם אמרתי $1,000,000, התכוונתי, אנשים הרבה חושבים שהיא תתאושש ותחזור למחיר שלה שהיה פה 250, מי אמר? מי אמר? מי אמר שהיא לא תגיע מחר לאפס? כן? אבל להגיע לאזורים האלה, סיכוי מאוד קלו שהיא תגיע לשם, אם בכלל, ולכן כל מי שמאוד מעוניין לקנות טבע צריך להיזהר כי יש לטבע משפט. ואי אפשר לדעת מה יהיה במשפט, אם שופט ייתן פסק דין של $10,000,000,000, $20,000,000,000, כנס, הלך על טבע. זאת אומרת, קשה מאוד לקחת מניה שהיא פשוט רק יורדת, כדי להאמין שמתישהו יתעלה. אבל בכל זאת, הגענו כאן לרמת תמיכה. רואים, האזור הזה, של ה-30 שקלים למניה, זה איזשהו אזור תמיכה. ולכן, מי שמוכן טיפה להסתכן, ומאמין בחברה או לא יודע מה, לא יודע איך אפשר להאמין שיש משפט, אבל נניח מי שחושב וכל זאת יכול להיכנס, הנה היום המניה עולה 1.5%, פתחה את הבוקר ב-1.5% כלפי מעלה, אפשר עם סטופים באזורים האלה, סטופ של שקל, 1.5%, משהו כזה אפילו טיפה פחות, וזהו, לא יותר לתת לה, כי אם היא תתחיל להתרסק זה מאוד מאוד מסוכן. בוא נראה איך זה נראה באמריקאי. באמריקאי היא פרצה את הרמה, אתם רואים, גם כשהיא פרצה, הנר האדום היה מאוד דומיננטי, ואז הגיעו הרבה נרות כאלה חזקים. אז שוב, נראית לו משהו. פה היא ממש קרובה לתמיכה, ממש קרובה, יש לה אפילו עוד טיפה לרדת, אבל מאוד בקיצור, מאוד מאוד צריך להיזהר, גרף החודשי נראה רע. בסדר, נראה רע, צריך לחפש מניות שנראות טוב. למשל, מודרנה. אתם רואים? גרף חודשי עלייה, גרף שבועי עלייה, אנשים עכשיו צריכים חיסונים, הנה ביום חמישי אוקר, צריכים לראות חזרה להמשך של עליות, כדי להתחבר, למודרנה להמשך של עליות. תודה רבה חברים לכולם על ההקשבה, שלכולם המשך שבוע מסחר מצוין. המשך השבוע סקירת דייטרד, סקירה נוספת מפי אלון סימקוביץ', תודה רבה, שבוע מסחר מצוין ולהתראות.